מתלבשים בסוכות, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. כל לילה בליל סוכות אנחנו מארחים, אושפיזין, מארחים אורחים נכבדים. מי הם האורחים? שבעה ימי סוכות, שבעה אורחים. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון, דוד. מוזר. שביעה זו, השביעה הלא סודית הזאת, היא חד פעמית. אין עוד אירוע בלוח השנה היהודי שבו מופיעים השבעה האלה. כשעושים מי שברך לחולה או לחולה לא עלינו, אז אותה משיבה, יוסף בחוץ ושלמה בפנים. אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה. מגיע חג האושפיזין, חג הסוכות, שלמה בחוץ, יוסף בפנים. למה? אנחנו יוצאים בסוכות מדירת הקבע, מהבית, לדירת ארעי, הסוכה. גם אם מזג האוויר הוא כבר סתווי, ובחוץ לארץ לעתים חורפי ממש. עוברים לדירת ארעי, לנדודים. מזמינים לסוכה שבעה אישים גדולי האומה, שהבינו את הטעם של גלות של נדודים. ולכן אנו מבקשים מהם שהם יאצילו עלינו ברכה ויהיו לנו מליצי יושע. אברהם, מה זה נדב? לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. וילך אברהם הלוך ונסוע הנגבה. יצחק נודד בגלל הרעב לאבימלך מלך גרר. יעקב בורח בצעירותו מעשיו אחיו אל לבן. לעת זקנותו יעקב צריך לגלות מארץ כנען, מחברון למצרים, שם נמצא בנו יוסף. נודדים שלושת האבות. יוסף במצרים מגיל 17, חי בגלות. הגיע מבור האסורים להיות משנה למלך, אבל הוא חי בגולה. משה ואהרון 40 שנה במדבר. נדודים בלתי פוסקים, הייסעו ויחנו 42 תחנות. דוד בורח בנעוריו לכל המלחמות שלו, בורח משאול חמיב, ולעת זקנה בורח מאבשלום בנו, כדי למנוע שפיכות דמים במלחמת אחים. אלה השבעה נודדים. שלמה המלך לא שייך לחבורה הזאת, בימיו ישב עם ישראל תחת גפנו ותחת עינתו, הוא היה בסיוע, בנה את בית המקדש, הכל טוב ויפה. אלה שבעת האושפיזין שאנו מזמינים לסוכת דירת ארעי שלנו ואומרים, אתם מבינים לליבנו. כדי לקיים את מצוות השם, עזבנו את הבית, גם אם החורף מתקרב והגשם כבר מתדפק על החלונות, אנחנו יוצאים להזכיר את הסוכות שיהינו בהם במדבר, בצאתנו ממצרים, ואתם תבינו לליבנו. מועדים לשמחה.